יש לי שתי דברים לומר, ראשית, כשאתה דיברת, זה היה בשבילי ככה, אלו המסרים שהרבנים אומרים לנו, אני לא מדברת על הרבנים, אני מדברת על אלה שמרצים לנשים בעיקר, תדען עליכם שהספירה הביתית היא הכי חשובה, וזה הדבר הכי חשוב. אף אחד לא משוכנע בזה, זה יפה שממשיכים לשכנע אותנו כנשים, שזה הרבה יותר חשוב לגדל את הילדים מאשר להיות בחוץ, ורק העולם המערבי המודרני הוא זה שמייחס חשיבות לקטע הציבורי, שלמעשה כל האמת מתרחשת בתוך הבית. איכשהו לדעתי, אני לא משוכנעת שמי שאומר את זה משוכנע בזה בעצמו. כך או כך, זה בהקשר ל... אני שומר את זה חמור, אם זה רב, אם זה אני לא אמרתי את זה, איך הבנתי את זה בדיוק? אני לא יודעת, כך יצא לי להבין. שאמרת שחשוב... היה כוונה מאוד קשות, גרתי. יכול להיות. יש פה דרך ארץ. מה זה דרך ארץ? מה שאמרתי בדברים, בניגוד לגמרי מה שאמרתי? אני אמרתי שהמקום הדברים לעשה זה הבית שלך. בהקשר למה שאת אמרת, בהקשר לכל הכנס, אהבתי כששלחת את שני סטודנטיות, אחת עם חיג'אב ואחת ללא, וזו התקבלה וזו לא. איפה הכל? שאנשים מהקבוצות המסורתיות שלא פמיניסטיות, והגדרתנו של פמיניסטיות אחרת, לפי חלק מהגדרות זה לא מה שמשנה, שכן היו רוצות לשמר איזשהו ערך להפרדה מגדרית, לכן לחלוקת חלוקת תפקידים שהיא לא נפלטת כשוויונית בעיני העולם המערבי. ופה אני באמת שואלת איפה זה המקום הזה בחברה הפלסטינית וגם למעשה בכנס הזה. אני יכולה לחדד את השאלה שלך?